שלום וברכה, היום נדבר הלכה משולבת מתיקון חצות וקריאת שמע שעל המיטה. פעמים האדם מוצא את עצמו, מתקרב לחצות הלילה. הוא צריך לישון, הוא לא יודע מה לעשות קודם, תיקון חצות או קריאת שמע שעל המיטה. אם הוא לפני חצות, עוד לא הגיע תיקון חצות, אתה רוצה לישון? אז קריאת שמע, אין פה שאלה. אלא עבר חצות, אז ודאי שקודם כל יעשה תיקון חצות. שאם יעשה קריאת שמע של המיטה, אחרי זה הוא לא יכול כבר לקרוא או משהו כזה. אתה תיקון חצות. לאחר מכן, אז זה קריאת שמע של המיטה. ואחרי חצות, בלי ברכת המפיל. אלא, לגבי הווידוי. כל עוד שביניהם אין, הם הפסק חצי שעה, יאמר וידוי פעם אחת. פעם אחת. למה? על פי הסוד, לא לומר וידוי ברצף פעמיים. למה זה נחשב ככלב השב על קיאו? עכשיו אתה אמרת שעשית עבירה, עשית תשובה. מה אתה חוזר? עוד פעם עשיתי עבירה. עשית וידוי, נגמר, די. מה אתה חוזר על זה? זה רבותינו קוראים לזה כמו כלב ששב על הקי שלו, חוץ מכבודכם. עד כדי כך דימו את זה לפסוק הזה. לכן, הפוסקים מביאים, הפרש חצי שעה זה בסדר. פחות מחצי שעה, יעשה וידוי פעם אחת, ובזה די הדבר.